מצאתי במחשב. כן, בצעתך, פרצת עוד הפעם, תיקה בשוק העונה 2, בחלומות שלך. מה תשגע אותי עכשיו? לא, הפעם זה רציני. בוא דקה. נו, יש כאן סרטון. תלחץ פליי. ברוכים הבאים לאוצר המשנה. תידרשו ללמוד את 9 המשניות הראשונות. בפרק א', במסכת סוכה. בכל משנה יהיה לכם רמז. אם תמצאו 9 רמזים, תגיעו לאוצר. המפה מחכה לכם במדפסת שלידכם. תודה. לא מבינים פה כלום. מה זה בכלל למה? אני לא מבין כלום. הנה עוד וידאו. במשנה א', פרק א' של מסכת סוכה כתוב: סוכה שנקבעה למעלה מ-20 אמה פסולה. 20 אמה זה 1168 סנטימטר. בוא נמשיך לקרוא. המשנה מסבירה בעצם מקרה שבו אדם עושה סוכה שגבוהה מ-20 אמה. קצת הרבה מקרים היא פסולה, אבל רבי יהודה בא ואומר שהוא מכשיר, כך שלדעת רבי יהודה סוכה שהיא למעלה מ-20 אמה כשרה. טוב, הבנתי, איפה המדריך של קודם? ומה הרמז בעצם? איך נדע? שימו לב ילדים, השאלה היא כמה היא אמה, ואתם הצופים שלחו לנו מייל של העיתון את התשובה, ועל ידי זה נוכל לדעת את הרמז. להתראות בסרטון הבא מחר. לאיזה בית חולים הולך לו לב? הדסה.